והשאלה היא איך חברה שמוכרת כ-10 שנים הפכה להיות גדולה ב-40%, 50% מחברות שכבר מוכרות רבע מאה. ואני יודע שיש כל מיני תיאוריות בנושא, לדעתי הדרך היחידה שזה יכול לקרות זה disruption, שיבוש. יש כל מיני דברים מעניינים לגבי שיבוש של שוק, למשל אחד מהם זה שכשמגיע שחקן חדש ומשבש שוק, מאוד קשה לשחקנים הקיימים בשוק, לשחקנים הגדולים בשוק, להתמודד עם השיבוש. כלומר, בהינתן שיבוש, שחקן גדול צריך לבחור אחת משתי אופציות גרועות. האופציה הראשונה זה ללכת עם השיבוש, והאופציה השנייה זה להילחם בשיבוש. הרבה פעמים כשאני מדבר על disruption, כשאני מדבר על שיבוש, שואלים אותי, בין אם זה משקיעים בפאלו אלטו נטוורקס, בעלי מניות, עובדים, אנשי בורד, לקוחות, פרטנרים וכולי, איך אתה דואג לזה שהחברה שלך לא תשובה? זאת אומרת, שלא יבוא איזה שחקן קטן מאחור, עם טכנולוגיה חדשה לחלוטין, עם דבר חדש לחלוטין שישנה לחלוטין את שוק הסייבר מחדש, ומה שאתה עשית לשחקנים שפעם היו הגדולים בשוק, יעשו לך. והתשובה היא לא פשוטה. אני חושב שהתשובה הטובה ביותר היא ברגע שהשוק מוכן לשיבוש, אני צריך להיות המשבש. פאלו אלטו נטוורקס מגדילה בצורה משמעותית את היקף העסקים בישראל. רק בשנה האחרונה צמחנו ב-265%. זה אומר כמעט שילוש של העסקים בישראל.